כלכלה עכשיו, בקופת האוצר הצטברו עודפי גבייה של כ-18 מיליארד שקלים. לאן ילך הכסף? שלום כתבנו לירן לוי. שלום דנה, ערב טוב. אז כן, בסוף השבוע האחרון שמענו את ההצהרות של שר האוצר משה כחלון על עודפי הכספים שהצטברו מגבייה. צריך לומר, לא רק מגבייה, גם מגבייה וגם מעסקאות ענק, כמו מובילאיי ועוד חברות נוספות. זה חלק מהגבייה? שעשו אקזיטים יפים, זה בהחלט יפה מאוד. והנה עכשיו תהו יותר נכון באוצר, מה לעשות עם הכסף. אז עכשיו שר אוצר כחלון החליט לצ'פר את מעמד הביניים בעם ולהוציא לדרך תוכנית להפחתת מס הכנסה שככל הנראה תיכנס בשנת 2018, עוד לא ברור בדיוק מתי, שעיקרה שאנשים שמרוויחים שכר שבין 11 ל-20 אלף שקלים יורידו להם, ייתנו להם עוד נקודות זיכוי במס, למעשה הם ישלמו בערך פחות 100, 150, 200 שקלים מס בחודש. יפה. זה מה שייכנס לנטו, מדובר על, בשנה על כמה אלפי שקלים. החלק השני בתוכנית ההטבות של משה כחלון יעסוק בביטול והפחתת המכסים על מוצרים שלא מיוצרים בארץ, כמו מוצרי אלקטרוניקה, תנורי בישור חשמליים, שהיום המכס עליהם הוא 12%. זה בגדול התוכנית, כשברקע של כל זה ריח הבחירות נמצא אצלנו באף. אנחנו ככה טועים, יהיו בחירות, לא יהיו בחירות, אנחנו רואים את כל הקמפיין שמשה כחלון יוצא איתו עם שלטי חוצות לאחרונה, והנה גם זה מצטרף עכשיו. בואי נשמע דברים שאמר לנו הבוקר שר הכלכלה אלי כהן בנושא הזה, עם הקיצה קטנה לחברי הכנסת של הליכוד. הנה. הרמת המס מעל שכר של 10,000 שקלים, כולל מס הכנסה וביטוח לאומי, עומדת על מעל 40%. ואנחנו מתכוונים שהחיסכון השנתי והתוספת לנטו תעמד בכמה אלפי שקלים מדי שנה. אנחנו באנו לבוא ולקדם חוקים שפחות מתייחסים לנושא של חקירות או חוקים פרסונליים כאלה ואחרים. טוב, אנחנו כנראה לא נתאשר מהצד הזה, בהחלט מדובר בכמה מאות בודדות של שקלים בחודש, אלפים בשנה כמו שהוא אומר. באופוזיציה פחות מברכים אבל פחות מתרשמים מהצד הזה של שר האוצר משה כחלון, כי הרי כולנו יודעים שאין מתנות חינם ומתישהו יגיע שר אוצר אחר שיצטרך גם להגיש לנו את החשבון. בואי נראה מה אומר חבר הכנסת איציק שמולי מהמחנה הציוני. אפשר וצריך לקחת חלק מהכסף, מהעודפים האדירים האלה, ולהשקיע אותם בהרחבה וחיזוק של השירותים החברתיים. בראש ובראשונה אנחנו מדברים על התנאה של רפורמה של חוק ביטוח סיעוד ממלכתי, אבל לא רק, יש עוד הרחבה של שירותי בריאות ורווחה. חלק מהכסף להפחית איתו מיסים, וחלקו כמובן לחזק את השירותים החברתיים. לירן לוי, לאן יהיה לך כסף? ממש צרות של עשירים. תודה רבה לך. תודה, דנה.